חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרטון על יצירת דמוי אבן דקורטיבית מדבק קרמיקה בעצמך. במהלך הסרטון אנחנו נעבור על כל התהליך במילואו, כולל צביעה, ואנחנו מתחילים. בהתחלה לוקחים דבק קרמיקה על בסיס מלט ומערבבים אותו עם מים. זה דבק קרמיקה של מיסטר פיקס, חומר זמין, אפשר למצוא אותו בכל חנות. שק כזה עולה סביבות 40 שקל, ושק כזה מספיק לנו ל2 מטר מרובע של אבן דקורטיבית. אז מערבבים את החומר, אפשר לערבב באופן ידני, אפשר במיקסר. מכיוון שזה חומר על בסיס צמנט, אז העבודה הזאת מתאימה גם מחוץ לבית. אפשר ליישם שיטה הזאת מחוץ לבית, על הקיר של המבנה, על החומה חיצונית, במרפסת, בחצר וכו'. לוקחים מלץ' או מרית ומורחים חומר על הקיר. שכבה צריכה להיות בין 0.5 סנטימטר לסנטימטר, זה לא חייב להיות ישר. אפשר ליישם שיטה הזאת על קיר בטון, אפשר ליישם שיטה הזאת על קיר טיח על בסיס צמנט, גם אפשר למרוח את זה על צבע קיים. במידה וזה צבע קיים, פשוט צריך לקחת קודם פטיש ואזמיל, ובחלק מהמקומות להוריד את הצבע, לעשות נקודות שהדבק יתפס יותר חזק. אחרי שמרחתי שכבה, אני לוקח מרית קטנה ובאופן רנדומלי בחלק מהמקומות מוסיף עוד שכבה קטנה של חומר, על מנת לייצר אי סימטריות טבעית שיש באבן, כי זה לא הכל ישר. חלק מהאבנים בולטים, חלק יותר שקועים, לכן באופן רנדומלי אני מוסיף עוד שכבה בחלק מהמקומות. לא חובה לעשות את זה. אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות הכל בשכבה אחת, הכל בשכבה זהה. זה לא חובה לעשות, זה כבר לפי ההחלטה שלכם. ואחר כך עם אותו מרית, עם מרית קטנה, אני צריך לעשות החלקה יחסית לחומר. תשימו לב, אני רק עובר על החומר וקצת מחליק אותו, לא מיישר, רק קצת מחליק אותו. בכוונה אני עושה את זה עם מרית קטנה, כי אם אני אקח מרית יותר רחבה, אני פשוט יאשר את החומר, ואני לא רוצה לאשר אותו, אני רוצה לייצר החלקה חלקית מאוד, ככה שלאבן יהיה מראה טבעי, שזה לא יהיה חלק לגמרי. ואחר כך אני לוקח מרית שמיועדת לקילוף של צבע ישן, ואיתה אני עושה את החריצים שבין האבן. תשימו לב, כאן דבק עדיין לא מספיק יבש, רצוי שדבק יהיה יותר יבש. ממליץ לא לעשות את זה במצב כזה שדבק עדיין ככה לח. אתם צריכים לחכות כמה שעות שהדבק ממש התחיל להתייבש מלמעלה, שהוא יתחיל להיות קצת לבן מלמעלה, אבל עדיין בפנים הוא יהיה רטוב, ואתם צריכים לחרץ.
זמן ייבוש של הדבק זה תלוי בטמפרטורה הסביבה. אם אתם עושים את זה עבודה בתוך הבית, אז זה ייקח קצת יותר זמן, זה יכול לקחת שעתיים, שעתיים וחצי. ואם אתם עושים את זה מחוץ לבית ויש שמש שמאירה על הדבק, אז זה יכול לקחת פחות זמן. זה יכול לקחת חצי שעה, אפילו שעה. אז זה תלוי בטמפרטורת הסביבה, אבל רצוי שהדבק יהיה יותר יבש, כי כאן דבק עדיין לא מספיק יבש, הוא קצת רטוב, ולא כזה נוח לעבוד איתו, כי הוא עדיין דביק, הוא עדיין נדבק. אז לוקחים את המרית שמיועדת לקילופים, ואיתה אנחנו עושים את החריצים, ואחר כך עם מברשת רטובה עוברים בתוך החריץ, ומחליקים אותו, נותנים לו מראה יותר טבעי. היתרון עבודה עם דבק שהולך זה שאפשר לקחת מברשת רטובה ולהחליק, לתקן כל מיני פגמים במידה וצריך, לשנות את הצורה. זה היתרון בעצם. אפשר לעבוד כאשר דבק יבש לגמרי, יהיה יותר קל לחרץ כי הדבק לא ידבק, אבל כבר אי אפשר לשנות ולעשות שינויים עם מברשת, ואי אפשר גם להחליק עם מברשת. לכן בכל שיטה יש חסרונות ויתרונות. בשיטה כזאת יותר קשה לחרץ, זה קצת יותר מציק, אבל עם מברשת רטובה אפשר לשנות את הצורה ולהחליק. כאשר דבק יבש לגמרי, יותר קל לחרץ, אבל אי אפשר לשנות את הצורה עם המברשת רטובה ואי אפשר להחליק. אז עם מרית מחרץ ועם מברשת רטובה מחליק. אפשר להשתמש בפלס בשביל לשמור על היישור כללי של החריצים שבין האבנים. ממליץ לעשות את זה, ככה זה ייראה יותר יפה.
תשימו לב, פה דבק כבר יבש ברמה כזאת שהוא לא נדבק בכלל למרית, הוא נופל וקל לחרץ, קל להוציא אותו מהחריץ. בעצם זה המצב שהכי נוח לעבוד עם דבק, שהוא גם ממושמע, הוא ממש כמו פלסטלינה, וגם אפשר לקחת מברשת רטובה ולעבור בחריץ, להחליק אותו, טיפה לשנות את הצורה אם צריך. זה בעצם מצב שהכי נוח לעבוד עם דבק. ואחרי יום, כאשר דבק התייבש לגמרי, אנחנו צריכים לקחת נייר זכוכית P80 ולעבור על האבן, קצת ללטש אותה, קצת לשאף אותה. זה מוריד כל מיני לכלוך, כל מיני שאריות של חומר שהתייבשו, וגם במידה ואתם רוצים, אתם יכולים ללטש את האבן, לעשות אותה יותר חלקה. זה נייר זכוכית רגיל, P80, נייר פשוט מקופל ככה, ועוברים על האבן, מלטשים אותה, עושים אותה קצת יותר נעימה. כנ"ל עם אותו נייר זכוכית מקופל, עוברים בתוך החריץ, גם משייפים שם ומנקים. אם יש שאריות של חומר, זה משייף הכל, מלטש, בעצם עושה חריץ יפה, נותן לו מראה יותר נעים, יותר טבעי. אחרי שליטשנו את האבן קצת עם נייר זכוכית, צריך לקחת מברשת יבשה או מטאטא יבש ונקי, ולעבור על האבן, להוריד ולהעיף את כל האבק, לעבור על האבן עצמה, לעבור גם בתוך החריצים ולהעיף את כל האבק, ככה שלקראת הצביעה אבן תהיה נקייה ומוכנה לצביעה. עכשיו מורחים שכבה של צבע יסוד, זה פריימר S של נרלט, מעורבב עם צבע אקרילי של נרלט. בעצם בשכבה אחת אני גם צובע ואני גם עושה פריימר, זה מעורבב ביחס 50-50, 50% של פריימר ו50% של צבע אקרילי. בעצם בשכבה אחת אני גם נותן פריימר וגם קצת מגוון את האבן. זה גוון 0866 אפל סאוס, זה בעצם גוון שדומה לצבע של אבן טבעית. אם אתם רוצים, אתם יכולים לבחור גוון אחר. לא חובה לצבוע בצבע כזה, כל אחד יכול לצבוע לפי הטעם שלו. אבל זה גוון שהוא מאוד דומה למראה של אבן. גם עכשיו אפילו שאני צובע, אתם רואים שאין הרבה הבדל, קשה לזהות את הצבע. ברור שזה גם בגלל שזה מדולל עם פריימר, אבל בכל אופן לא רואים ממש כיסוי מהותי. אם אתם עושים עבודה הזאת מחוץ לבית, אז אתם צובעים הכל בפריימר חיצוני, נקי, זה פריימר X, על בסיס טרפנטין, ואחר כך בנפרד צובעים עם צבע מדולל במים. כי צבע על בסיס מים אי אפשר לערבב עם חומרים על בסיס טרפנטין. אז אם אתם עושים את העבודה הזאת מחוץ לבית, קודם נותנים שכבה של פריימר נקי, פריימר חיצוני, ואחר כך צובעים בצבע מדולל במים. כאן אני עושה עבודה הזאת בתוך הבית, לכן אני ערבבתי פריימר שמיועד לפנים עם צבע שמיועד לפנים. כי שני החומרים האלה הם שניהם על בסיס מים ואין בעיה לערבב אותם. אז צובע עובר עם המברשת, עובר בתוך החריצים, עובר על אבן עצמה, ואחר כך עם רולר
עובר על האבן ומגלגל את כל הפסים שנשארו מהמברשת. תשימו לב, אתם צריכים לקחת רולר עם פרווה קצרה, או רולר ספוג עם פרווה קצרה, או רולר מיקרופייבר, ככה ששכבה תהיה דקה וחלקה. רולר רגיל פשוט יכול להרוס לכם את העבודה ולייצר טקסטורה מיותרת. וכאן אני צובע שכבה שנייה. שכבה שנייה אני עושה רק עם רולר עם פרווה קצרה, ובשכבה שנייה זה כבר 70% של צבע אקרילי ו30% של פריימר. בשכבה שנייה אני עובר רק מלמעלה, לא נכנס לתוך המרווחים בין האבנים, רק עם רולר מלמעלה. בעצם ככה זה נראה בשלב הזה, אחרי צביעה בשתי שכבות עם צבע אקרילי מדולל בפריימר. בעצם זו האפשרות הכי פשוטה לצבוע הכל באותו גוון ולהשאיר את זה ככה. אפשרות נוספת זה גם לצבוע מרווחים בין האבנים, גוון יותר כהה, אפור כהה, או שאפור בהיר, או שצבע חום, זה לא משנה, כל אחד לפי הטעם שלו יכול לבחור את הגוון, ולצבוע את המרווחים בין האבנים. אתם צריכים מברשת דקה וקטנה, זה מברשת הכי דקה שמצאתי בחנות, זה בעצם מברשת של הצעירים, ועם המברשת הזאת אני עובר בתוך המרווחים בין האבנים. תשימו לב, אחר כך אפשר לקחת ספוג רגיל, ספוג שמיועד לשטיפת כלי מטבח, ולעבור בתוך המרווח וטיפה לטשטש את הצבע שם. צובע עם מברשת ואחר כך עם ספוג רגיל עובר בתוך המרווח וטיפה מטשטש את הצבע. אם יש טיפות של צבע שיצאו החוצה, גם אפשר לנגב אותם. לנגב ולטשטש, אפילו אפשר קצת לעלות על האבן, זה מוסיף עוד אפקט דקורטיבי לצביעה. ככה זה נראה, ספוג רגיל ופשוט לשטיפה של כלי מטבח, ותשימו לב שספוג נקי. ספוג נקי, רק קצה שלו טיפה בצבע. ועכשיו אנחנו צריכים לקחת צבע לבן ומברשת נקייה, וככה בצורות דקירה לעבור על האבן ולהוסיף נקודות לבנות. ממש לוקחים מעט צבע, אפשר לקחת את זה ממכסה של הדלי או מספוג,
מהצבע למברשת, רק את הקצה, וככה בצורת דקירות להוסיף נקודות לבנות לאבן. זה בעצם נותן לאבן יותר מראה של נפח, מראה של 3D, ואבן נראית יותר טבעית. אז ככה, בצורה כזאת, מעט צבע, מעט מאוד. תשימו לב שהמברשת היא נקייה, רק קצה טיפה שמתי בתוך הצבע, וככה בצורה כזאת, בצורת דקירות, מוסיף נקודות לבנות לאבן. אפילו אפשר טיפה ככה לגלוש לתוך המרווח בין האבנים, גם שם להוסיף את הנקודות קצת, לא בתוך המרווח, לא על הצבע כיהיה, אלא על הקצה של האבן. עוברים גם על הקצה של האבן ומוסיפים אותו אפקט. אז ככה זה נראה בשלב הזה. בעצם צבע אקרילי נותן לנו מראה של מט, וככה זה נראה, זה בעצם תוצאה סופית. אם אתם רוצים מראה מבריק, אתם יכולים לצבוע את זה בלקה אקרילית או לקה פוליאוריתנית. אתם יכולים גם לבחור לקה עם גוון של עץ, זה אפילו יהיה טיפה יותר כהה וגם מבריק. אז אם אתם רוצים מראה מבריק, תוסיפו שכבה של לקה אקרילית, ובעצם זה יוסיף עוד איזשהו אפקט. זה בעצם תוצאה סופית. חברים, הסרטון הזה נגמר. אם יש לכם המלצות, טיפים משלכם, תרשמו את זה בתגובות מתחת לוידאו. אם יש לכם שאלות, גם אתם מוזמנים לשאול בתגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף. אם אהבתם את הסרטון, תשימו לייק. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.